אדם היה ואחור ימרירת אם בו הבטתי איך פתאום קטונתי בפני בובה אשר אומרת אבא אני מקווה שאתה מבוגר מספיק כדי להבין בעצמך שהבעיה היא לא אני לא את? לא אני, אני האמתלה אז מי הבעיה? אתה, ואין לך לאן לברוח כי לכל מקום אתה סוחב איתך את עצמך מה הצחר? איזה מבט חודר, מה? זאת אגלית ממש. עכשיו היא תציע לי לראות פסיכולוג. ואני חושבת שכדאי לך לראות פסיכולוג. מה יעזור לפסיכולוג? גם פסיכולוג רוצה לברוח מאשתו. כולם רוצים לברוח לביבה. ואת, אם את עוד לא יודעת, נולדת כדי שיברחו ממך. אתה רוצה ללכת? אני לא רוצה. אני הולך. מקלף את הפיג'אמה. אני רק רכה, ויוצא לדרך ארוכה. עכשיו היא תשאל, למה? אבל למה? למה? חכה, לא הולכים כך מהבית לאחר 30 שנה ללא מילת הסבר. אתה חייב לי לפחות הסבר. אם נגזר עליי לבלות את שארית חיי לבד, לפחות תאמר לי כדי שלא יתענה בספקות, למה? מה לא עשיתי טוב? עכשיו היא תשאל אם יש לי אישה אחרת. יש לך אישה אחרת. אישה אחרת. כמו שאומרים, מן התחת אל התחת. כי מי את? תחת. תחת שמחובר לרגליי כמו כדור ברזל בשלשלת. תחת שהנמיק אותי, צמצם את אופקיי. מעט את נשמתי. תביני אותי. אי אפשר את היחסים האלה לבסס רק על תחת. אם בהתחלה הדם עוד חם והתחת מוצק, מה קורה עם השנים כשהתחת מתכמת? מה נשאר? אם מלכתחילה לא היה ביחסים אלא רק תחת, תחת. ובכל השאר, ביופי, ברוחניות, שלזה השתוקקתי באמת, לא היה לה חלק מעולם. יופי, רוחניות? למה לא אמרת לי? למה לא טרחת לשתף אותי במחשבות שלך? אדרבה, לרוחניות גם אני הרי קצת משודכת. אקח קורסים לתולדות האומנות. אלמד קרמיקה. רוצה טבע? נרשם לחברה להכרת הטבע. נטייל. רק תגיד. תן הזדמנות. לא אכזיב. הילדים גדלו, עזבו. יש פנאי. הנה. בוא נקנה מחר מנוי לתיאטרון. אך, התיאטרון, אהבתי הישנה. אגב, מה שמעת על המחזה של הרוסיה, הצ'כי הזה שמציגים עכשיו שבע אחיות? ארבע. בהמה, ארבע אחיות. ארבע. ארבע. אוי, אני בהמה, בהמה. איזה מין חיים חייתי. סלח לי יונה, סלחו לי הוריי ומוריי. מעכשיו הכל ישתנה, אתה פקחת את עיניי יונה, תודה, תודה. הזעזוע היה בהחלט במקום, כעת אין לי הזדמנות. לא אתן, אני שונא אותך, גסה והמונית. אבל אשנא אותך יותר בציפוי של תרבות ואומנות. אל תתכחשי לטבעך, לביבה. את ביסודך ישבן. אל תתחפשי לנשמה. כי כמוני את יודעת, שום קורסים לקרמיקה ומנוי לתיאטרון לא יחזיר לנו את מה שלא היה. אבל היה בחיים שלנו גם משהו טוב, לא? את מי אנחנו מרמים, לביבה? את עצמנו? גם אם נשתוק, אני אזכור כל רגע. באיזשהו מקום בעולם מתרחשים חיים, ואני לא לקחתי בהם חלק. אני רציתי משהו ואין לי. ואם זה לא מספיק ברור, אז הנה לך. אני מביט בך ורוצה להקיא! כמו דג מסריח מקולקל, רבץ עצמי בבטן, הנה לך! תמצית כל
כל החיים שלי איתך. עכשיו אני פותח דלת ויוצא לאוויר הצח. עכשיו היא תאיים בהתאבדות. כן, לך. אם זה מה שאתה רוצה? טעות. ההתאבדות תבוא יותר מאוחר. וזה תדאי ללילה אחד, לא? למרות שלא אמרתי כל מה שיש לומר עליך. איש מזדקן עם איבר מזדקן בפאניקה. מה תמצא בחוץ? ומי כבר מחכה לך? כל כך הרבה נשים חדשות נולדות כל הזמן ודוחקות אותי הצידה. העולם מתחדש, צבעים טריים וצחוק ורעש. ומי זוכר את הוותיקים? הקבר? מילא. אבל כל השנים התפילות שמחכות לי לפני הקבר, איך סוחבים את זה? אני אתאבד! ההתאבדות הגיעה. זה לא שאני אוהבת אותך מי יודע מה. אבל מה אעשה בלעדיך? והשכנים? איך אראה את הפנים שלי ברחוב? איך עשה את הבושה? אני אתאבד. אני אומרת לך שאני אתאבד. עושים בכל זאת סצנה, מה? עושים סצנה. ועוד איזו סצנה. שישמעו כל השכנים. שתשמע כל העיר, לא אכפת לי. ואני עוזב אותי. אני נשארת לבד. לא תחזיקי בי ברחמנות עצמית. אני אישה זקנה, חולה וחלשה. שמי לביבה. פעם הייתי צעירה. פעם היו ילדים, רעש, והיה בשביל מה לחיות. עכשיו הזדקנתי. אבל אני אותה לביבה. בתוך תוכי אני אותה לביבה. אני בת שש? לא אסבול את השקט הזה. תראו לו ראש העיר! אני לא רוצה ממנו דירה חדשה. אני רוצה שיונה בא להישאר איתי. יונה הוא שלי. 30 שנה שלי מושקעות בו. אני רוצה את 30 שנה שלי. שלי. העולם חיכה פעם לי, ואני הייתי עגונה. דמי על מצפונו של העולם הנאור. רואה? איש לא מגיב. האור לא נדלק. אדם שפוך כבר לא מוציא את האדם הנאור מתחת לשמיכה. אוי, בהמה, בהמה עלובה. סתם, באת אל העולם, וסתם תצאי מן העולם. וכל מה שבאמצע, גם כן, סתם.